רבים. אני לא אוהב שהעברים חזקים. העברים צריכים להיות העבדים שלי. פרעה אמר, העברים צריכים להיות עבדים במצרים. מים, מים. לעבוד, לעבוד, צריך לעבוד. אני לא יכול לעבוד יותר. בבקשה, מים, מים. לעבוד, לעבוד. עכשיו אסור לשתות. די, אני לא יכול לעבוד יותר. בבקשה, לעזור לי. הנה שתה מים. לא, עכשיו אסור לשתות. עכשיו צריך לעבוד. קום, קום. המצרים יתנו לך המכות. אין זמן לשתות. אין זמן למנוחה. יש רק עבודה, עבודה, עבודה. עבדים, אנחנו עבדים. שלנו קשים. יום ראשון עבודה, יום שני עבודה קשה, יום שלישי עבודה רבה, עבודה, יום רביעי אין הפסקה, יום חמישי, אין מנוחה, יום שלישי, שישי, לילה עבודה, יום שבוע, אין הפסקה, אין מנוחה, יום שבוע, עבודה, עבודה, עבודה. בני ישראל העבדים שלי, אבל בני ישראל עוד רבים. מה לעשות? צריך לזרוק כל התינוקים עברי למים, ליאור שבמצרים. פרעה אמר, צריך לזרוק כל תינוק עברי למים. זה נורא, מה שאר קורה הרע. כל תינוק עברי למים לראות ששריי. זה נורא, זה נורא. אוי ואבוי, מה לעשות? בואי להתפלל להשם. אלוהי ישראל, אלוהי עברים, אלוהים שמתיר אסורים. אלוהי ישראל, אלוהי העברים, אלוהי שבות הרחמים. בבקשה, שמעה את התפילה של העם שלך. בבקשה לעזור לי, לעם שמור. אנא שמור על כל דור ודור. אלוהי ישראל. אני אוהבת את האח שלי, התינוק יפה וטוב. בכי. אוי ואבוי, מה לעשות? הנה תינוק טבע. חזר את התינוק בתיבה, ואת התינוק נשים באור. אני אשמור על התינוק. התינוק קטנה בתיבת
עומדת מרחוק שומר על התינוק. הנה תיבה ביאור. בתיבה יש תינוק יפה. שם של מי התינוק הזה? זה תינוק עברי. התינוק הזה עכשיו שלי. שתה תיבה קטנה, שתה תיבה ורכה. יש לי תינוק יפה שם התינוק משה. בוכה. מה? התינוק בוכה. מה הוא רוצה? התינוק רוצה לאכול עכשיו. התינוק רוצה חלב. אני מכין אישה שתיתן לתינוק חלב של אמא.